תזרים עבודה, הכנת השיקום בסריקה. סרטון זה נועד להדגים כיצד סורקים את השיניים. בחלון הממשק מידע על המקרה, בחרו את השיניים ולחצו על כפתור טרום הכנה. מצבים לסת עליונה ולסת תחתונה משמשים לסריקות השיניים בטרם ההכנה, בעוד שהמישור העליון והמישור התחתון משמשים לסריקות לאחר ההכנה. ראשית, נסרוק מצב לסת תחתונה בטרם ההכנה. למעבר בין מצבי סריקה, לחצו עם העכבר על הריבוע המתאים. שנית, לחצו על כפתור המישור התחתון, והמערכת תשכפל את הנתונים מהסריקה הקודמת. עתה זה הזמן להכיר את כלי המחק. הוא נועד כדי למחוק את השיניים המיועדות לשיקום מהסריקה. לנוחיותכם, ישנם שלושה סוגים של מחקים. נקודה, צורה ואזור. השלב השלישי והאחרון הוא סריקת השיניים לאחר ההכנה לכתר. עכשיו, נחזור על אותו התהליך עבור הלסת העליונה. לבסוף נבצע את סריקת הסגר. לחצו על כפתור מצב עריכה כדי לעבור לממשק לאחר העיבוד. ממשק אוקלוסיה, כפי שהשם מרמז, עוזר לכם לבדוק את נתוני הסגר. ניתן לבחור בין אפשרויות אישור אוטומטיות בפינה הימנית התחתונה של המסך לבין סידור ידני. בוחרים את המעבדה והפורמט של הקובץ ושולחים למעבדה. סריקה נעימה.